אני שרית, שרית כהן מתל אביב. אני רוצה לספר על חוויה מעצימה שהייתה לי בקפריסין. אני אגיד שאני 6 פעמים הייתי בקפריסין, וזו הפעם הטובה ביותר שהייתה לי. היה ממש כיף. אנחנו עשינו לא מעט ספורט פה. הייתה הרצאה מהממת הרצונה. קבוצה הטרוגנית, דתיות מבוגרות, צעירות, הצלחת לאחד את כולם. מינונים מעולים, קצת ספורט, קצת ריקודי בטן, הצעה לראש, במקום קסום. אם הייתי מסכמת את זה במילה אחת, מושלם. הייתה חוויה מדהימה. תענוג, שרוף ורמות, שאני לא זוכרת את עצמי בהיי כזה. מאמן, מורני מדהימה. היה ממש כיף, קבוצה ממש כיפי, המלון מהמם. את מהממת, את מדהימה, היה לי כיף איתך ברמות. מורן באמת נתנה מענה לכל שאלה, בקשה.